מאוד קשה לראות אותו, רק שתדע לך. מאוד קשה. אני לא מצליחה לראות אותו ממש. צריך וידאו פה. גם העיר. אני לא רואה אותו. יו, למה? נתת לו ככה סתם... צריך להתרגל למנוע החדש, אין מה לעשות. למה, אתה מטיס אותו פצצות? מגניב. וואי, קשה למצוא אותו. זה מהיר. הוא נעלם לי תוך שניות. זה גובה. קשה, קשה לראות אותו מרחוק. איזה קטעים.